בעולם שלי יש הרבה חופש, שקט, הרמוניה, אצילות, תנועה זורמת, רוקדת, יש בו ריקוד. והמון אהבה. המון אהבה ושיתוף. ויופי. הרבה יופי. ואיפה נעלמים כל הכוחות האלה בכל מיני צורות שמייצרים לחצים ומתחים וכתגובות גם נוצרות מחלות ופתאום סרטן תופס מקום גדול ואיידס תופס מקום גדול ועוד וירוס ועוד ככה ועוד מלחמה ועוד... איפה כל זה נעלם? איפה כל זה נעלם? אני לא הבנתי את השאלה, איך הדברים האלו נעלמים, או... איך זה לא משפיע עלינו? איך זה לא משפיע עלינו? זה הדבר הכי... איך אנחנו לא מייצרים את זה יותר. זה כמו עם המקום הדחוס, לפנות מקום הזה ש... אבל בכל זאת, בעולם הזה שאנחנו חיים בו, יש את הדברים האלה. יש למישהו איזה... מה, תהיה רצית עוד פעם? כל מי שנמצא כאן וכל מי שאנחנו פוגשים באמת בפנים, זה מה שהנשמה שלנו מבקשת. לחיות בפשטות, בביטוי שלם וחופשי, במרחב, במגע, בשמחה, בריקוד, באהבה. שהכל יהיה ככה... יש טונות של כאלה שעושים את זה רק עם סמים. רובם עושים את זה עם סמים. אנחנו קוראים לזה גם בלי סמים, כי זה משהו טבעי. משהו באנו זועק לתת לטבע הזה... בכל זאת, בתוך הטבע הזה, בתוך העולם הזה שאנחנו יודעים שהוא קיים, קיימים גם התנועות האלה שהכוחות האלה מפעילים. שמייצרים את כל הלחצים ומתחים ופחדים וחרדות, ואנשים הפכו את זה לאורח החיים שלהם, ומתוך זה מייצרים גם מחלות ועוד וירוסים וכו'. לאן כל זה ייעלם? איך זה מתמזג לתוך העולם שלנו? אני לא שואל, אני לא מונחה כאן, כאילו. אולי זה לא אני משהו לא אומר כאילו, תגידי לי תשובה, כאילו, אני מעלה דברים שהם באמת חלק מהלך הרוח שלנו, כולנו. אני נזכרת במה שאמרת לפני כמה זמן, וזה עדיין מהדהד בי מאוד מאוד חזק, שאחד המשימות שלנו כאנושות זה להפסיק להתערב בתנועה של חיים ומוות. לתת לחיים לחיות ולתת למוות למות. אשרינו בתוך זה הכל. ברגע שאנחנו נפסיק להתערב, ונפסיק לחנוק את החיים בנו ולייצר מוות, הרס וחורבן, הכל יקרה באופן טבעי. משהו ימות, משהו ייוולד. היה דיבור שפעם, כשהתחילה האינתיפאדה, אם אתם זוכרים פה, אז עשו איזה אוהל שם באזור השטחים, והתקשרו אליי, וביקשו שאני אבוא ועשה פתיחה וידבר על שלום. ואז אמרתי לאיש היקר הזה, אחי היקר, אתה יודע שאין לי צד, לא בשלום ולא במלחמה ולא באהבה ולא בשנאה. חיים על הפשוט. אבל בכל זאת, שיש ככה וככה וככה. אנחנו נעים עם עוד אנשים שנזכרו בתנועה הפשוטה, הטהורה הזאת, של לא לתפוס צד בשום צד, על הפשוט. וברגע שאני לא תופס צד בשום צד, אני מפסיק לתת כוח לארגונים האלה, שעם כל הכבוד להם, הכל לגיטימי הרי, בסך הכל בגדול. כי אנחנו לא נפרדים מהאנושות, אנחנו חלק מהאנושות, אנחנו האנושות. כל מה שיש כאן אנחנו יצרנו, כל אחד בכל מיני צורות. אבל הגיע הזמן הזה, שהמערכת שבנו מתעוררת ונזכרת, להפסיק לייצר את הדבר הזה. אז איך אפשר להפסיק? קודם כל, אני מפסיק לשתף פעולה עם זה. אני לא בוחר, אני לא הולך לקבוצות שמדברות על שלום, אני לא נכנס לסמינרים שמדברים על שלום, ואני לא חלק מאלה שמייצרים מלחמה. בטח ובטח אני לא חי את זה בתוכי. נעצרה אצלי התנועה, נעצרה אצלנו התנועה
של ההתגוננות והמאבק וההתנגדות וכל מיני עניינים. ומשהו חדש התפנה בנו. ולמשהו החדש הזה זה משהו הטבעי שבנו. למשהו הטבעי הזה אנחנו קוראים לעוד אחים ואחיות להצטרף. לא דווקא פיזית, לתודעה הזאת. פשוט, אנחנו לא מוכנים לשתף פעולה עם זה יותר. לא מוכנים לשתף בשום צורה פעולה עם כל מה שמייצר סבל בעולם הזה. שנים סיפרו לנו, גם דרך הבודהיזם, גם דרך טכנולוגיות מאוד מפותחות בזמנו, סיפרו לנו שהסבל הוא חלק מהחיים. אנחנו לא מוכנים לקבל את זה יותר. פשוט, לא מוכנים לקבל את זה, נקודה. אני לא מוכן לייצר סבל, נקודה. אני מוכן לחיות בעולם הזה רק בשביל שהאהבה טהורה תעבור דרכי, והלוואי ואני אזכה גם ממנה לקבל. וואלה, פשוט. זה אחד הדברים הכי פשוטים בקיום שלנו. עם איזה אנשים אני בא במגע, מה עובר דרכם, לאיזה מקומות אני מביא את עצמי, מה חי בהם, איזה דברים אני מקיים בחיים שלי. אם זה חלק מהסיפור הישן או הסיפור של הנשמה, סיפור הטבעי. איזה מצבים אני מייצר? מצב של סבל או מצב של חופש, שקיים טבעי בי ודרכי. זה מאוד פשוט. וזה פה בפנים. זה המרחב הטהור שבי, פה בפנים. והמרחב הטהור שבו אני חי פה, בסביבה הזאת, בשדה הזה. ומהמרחב הזה אני יוצא לעוד מרחב טהור. את המרחב הזה אני מביא לכל המקומות שאנחנו מגיעים. כל אחד ואחדת מאיתנו. וככה זה נוגע בעוד נשמה. ועוד אח נזכר ועוד אחות נזכרת. אנחנו מפסיקים לשתף פעולה עם זה. ולנו יש את הכוח לעצור את זה. ככה. בכוח של הדממה, בכוח של ההסכמה הפנימית שלנו. נקודה. שאלתי אותם גם, מה לעשות אבל עם כל הטכנולוגיות המדהימות האלה שיש? מטוסים, מה, נחזור לחמורים? לא. למה? הוא החומר אחד. נשלב את הכל ביחד. כמו שאנחנו חיים. מה, אם יש לנו קריאה לו בספרד, אני רוכב על אופניים? או שוחה? אנחנו מזמינים כרטיס, עולים על טיסה, ממשיכים הלאה. אולי יום אחד יהיה מצב שנוכל לטוס גם בלי כסף, או לפחות במינימום. לא נצטרך לעשות איזה תנועות שמחביטות לו לנשמה. אף אחד מאיתנו לא חייב יותר להתאמץ בשביל לחיות. פשוט. החיים מבקשים לחיות בנו בדרכנו. תקלטו כמה מאמץ אנחנו משקיעים במשך יום אחד בעולם הרגיל. כמה מאמץ. מטורף. ממש. מי יש כוח לזה? לי אין כוח לשחק כאילו יש לי כוח, נקודה. על הפשוט. יש קבוצות היום של הרבה חבר'ה יקרים שחיים את החזון הזה. יש קהילות שלמות בכמה מקומות בעולם שחיים את החזון הזה, בצורה שלהם. פשוט. אשרינו שזכינו. אפשר לשאול אותך שאלה? לא, מעניין אותי, סתם איפה גדלת, מתי עברת את השינוי הזה, מתי באמת עשית את זה? לפני 20 שנה, ב-12 לשמיני לפני 20 שנה, 21 שנים, הייתי ברגע לפני מוות, רגע לפני טירוף כזה של פונקציה של צורת חיים שחייתי, המרוץ המטורף הזה אחרי כל מיני דברים. וקיבלתי נגיעה, הנגיעה העירה אותי והניעה טרנספורמציה מאוד חזקה בתוכי. ותוך 3 שנים קיבלתי אנרגיות, התעוררו בי אנרגיות, כל הדרכים הקיימות בעולם הזה מאז ותמיד, לפחות הדרכים הבסיסיות התעוררו בי ממש כאילו למדתי אותם באיזשהו מקום. והתחיל לחיות בי, זה פשוט. האנרגיה הזו הביאה אותי לכל מיני מקומות בעולם. התחלתי לנגוע באנשים, זה התחיל לנגוע באנשים דרכי. וזה הולך ומתרחב כל הזמן. על הפשוט. על הפשוט, כן, על הפשוט. זה התחיל בנקודה הזאת
שזעקתי שאין לי כוח יותר לחיות את הצורה הקודמת. אין לי כוח פשוט. ואני מבקש עזרה דחוף. וזה קוד כזה, אני יודע עד היום שתמיד שאני מבקש עזרה, מהכוח השלם הזה, היא מיד מופיע. אבל אני לא אומר שאנשים צריכים לסבול או להגיע למוות בשביל להתעורר. מספיק לצלול פנימה ולהקשיב לתמצית הזו שנמצאת בנשמה שלנו. זה משהו שהוא דרך כנות ועוד כנות ועוד כנות, ומתחת למתחת מגיעים אל איזה ליבה פנימית כזו שמדברת. היא תדבר. היא צמאה לדבר, זה כמו אדם מופנם כזה, אם לא מדבר בשום מקום. ויום אחד הוא מתחיל לדבר. אז אומרים לו, תגיד, מה קרה? כאילו, אף פעם לא דיבר, הייתי מת לדבר כל השנים. פחדתי, התביישתי. נבהלתי. לימדו אותי טכניקות שלא צריך לדבר, להשתיק, אסור לגלות, כל מיני דברים. סיפרו לי. פתאום הוא מדבר. אני בא משם. אני שתקתי כל החיים. בתודעה הקודמת חייתי בהסתרה כל הזמן. כן. אני מרגישה כאילו שאני בתור אימא, שיש לי ילד בן 5.5, אני רוצה לא לספר לו את הסיפורים. מצד שני, אני חיה בחברה. אני מנסה אולי לרכך, אתה יודע, לא יכולה להיות קיצונית, להגיד לא, אתה יודע. זה קטע. איכשהו, כן, זה קטע. כאילו גם אנחנו, כאילו ככה... אני גם לא רוצה להשתמש במילה אין ברירה, כי תמיד יש ברירה. אבל אני אומרת, זו מציאות מסוימת, אז בסדר. תגידי רק תודי, זה אוקיינוס כזה, שצריך להניע אותו. רק תודי, איך את מבקשת שהילד שבא דרכך ונמצא ברשותך וחי איתך ולידך, איך את מבקשת שהוא יחיה? איזה עולם הוא ייצור? איזה עולם הוא יחיה? איזה עולם הוא יקבל? תגידי את זה. זה שיש מציאות כרגע ואנחנו זורמים בה ככה, זה מה שיש כרגע. כן. אבל כשאנחנו אומרים את זה, יום אחד זה קורה, זה יכול לקרות עוד שעה. זה יכול לקרות עוד שנה. אני רואה את זה בעיני רוחי, אני רואה את זה, את העולם שאני נתנת תודיעי את זה. אנחנו מודיעים את זה. כשאני משאיר את זה בעיני רוחי, זה כמו אני כותב את הסיפור הכי מדהים בעולם, אבל אני משאיר אותו במגירה. אנחנו מודיעים את זה, אנחנו משחררים את זה כמה שיותר רחוק. כמה שיותר אנשים, לכמה שיותר מקומות. אנחנו מעדדים את זה, וזה מגלה את הצורה שלו. כי כמוך וכמוני יש עוד אלפים, אם לא מאות אלפים, אם לא מיליונים בעולם, שזועקים את זה. אוקיי, התעוררתי, אבל הבן שלי הולך לגן, שבגן הזה מלמדים אותו את הסיפור שלימדו אותי. והוא בא עם הסיפור הזה הביתה, מה אני אעשה? ואני בבית מספרת לו את הסיפור האמיתי, והוא נלחם איתי. כי הוא התחבר לסיפור הישן, מה אני יכולה לעשות? סיפורים מהחיים, אמיתי. לאחד, מה שאתה אומר. אנחנו קוראים להתאספות הזאת של אנשים שיודעים את זה, לאפשר לקהילה הזאת של התודעה הזאת להתקיים. ונדבר. נדבר כל הזמן. נזכיר כל הזמן. יכול להיות שמחר אני אקבל איזושהי פונקציה שעובדת בתנועה עם הילדה, אני אוכל להעביר אותה אליה. ידלק אצלך אור, שתקבלי גם את איזושהי פונקציה ותעבירי את זה, ויכול להיות שגם אצלה זה יהיה. אחר כך תעבירי את זה את, וככה אנחנו חיים. לפחות מבקשים לחיות ככה. אני הוצאתי קריאה לכמה שירי עולם שהתחברו לקריאה הזאת ויאפשרו. יש כבר מקומות כאלה, אנשים התארגנו וקנו מקומות גדולים ומתחילו לחיות את זה. הקהילות כאלה? קהילות כאלה, כן. חיים לא מנותקים מהעולם, חיים בעולם, אבל חיים את הקהילה, חיים את האמת הזאת.